זה מתחיל קורם גידים מול העיניים הפקוחות שלך אתה מוצא את עצמך רואה את העולם אחרת אתה קיים בן אדם חדש מסמן את הצעדים מכוון את הצלילים למציאות החדשה שלך עד סוף חייך אתה תרגיש איך זה לחיות עם תקווה זה מתחיל עכשיו בן אדם חדש קורא וממשיך ועיניך הפקוחות רק מבטאות שזה אמיתי וזה רק